רד עד למטה, רד. מה רד? רד עד למטה. טוב, בוא ננסה לשמור על הטלפון. קודם תתחיל מידע. אוי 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 אוי. הלאה לירון, בוא אחריי! אני יוצא! הצבא הידני! בוא לירן! תכף תראו את לירן ויניב. זה לירן. לירן זה הקטן שדז מצד לצד בין החבורה. זוהים לשמות. לירן ערך אחרי פעמיים. תכף הוא בא. כמעט התרסקו את זה. לירן! וואו! יואו אדיר! יואו! יואו! אתה חי? מה לא צילמתי? זה ביוטיוב!